אחת בשם רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון, פרק ג' משנה ג'. דרך אגב, סתם רבי שמעון במשנה, כוונתו לרבי שמעון בר יוחאי. ויש מסורת קדמונית שמתי בגמרא כותבים רבי שמעון בר יוחאי ומתי כותבים רבי שמעון. בדרך כלל במשניות מופיע רבי שמעון, ורבי שמעון בר יוחאי מופיע בכמה מאמרים. אז מה השיקול? האם זה עניין סגנוני של זמנים? יש מסורת שאומרת רבי שמעון, שמופיע בשם רבי שמעון, זה לפני שהיה במערה, לפני שיצא מן המערה, התקופה עד יציאתו מן המערה. כידוע רבי שמעון יצא פעמיים מן המערה, כשהוא ברח מרשעות הרומאים והתחבא הוא בנו רבי אלעזר במערה 12 שנה, וכשיצאו בפעם הראשונה אז הם ראו בני אדם שעוסקים בזריעה ובקצירה, ואז נתנו עיניהם ונעשו גל של עצמות, ואז הקדוש ברוך הוא שלח את שליחה ואמרו להם להחריב עולמי יצאתם, שובו למערה. וכשהם יוצאים נשארו עוד שנה, ואז רואים רבי שמעון בר יוחאי משנה כיוון. כל מקום שרבי אלעזר בנו נתן עיניו ועשהו גל של עצמות, הוא מחיה אותו. רבי שמעון קלט את המסר. קודם היה הבחינה של עבודת השם במוחלט, אבל הוא הבין שהעבודה השלמה זה השילוב לקדש את החומר, לחיות בעולם הזה ולעסוק ברוחניות. אז אומרים, עד שהוא יצא מהמערה בפעם השנייה, זה רבי שמעון. אבל ברגע שהוא יצא בפעם האחרת, הדגישו רבי שמעון בר יוחאי, לשון חיים. כלומר, לא רק רבי שמעון, הצד הרוחני של שמיעה לדבר השם, אלא גם כל מקום שהוא נתן, הוא הפיח בו חיים, חיות חדשה. כך מנסים להסביר. מעניין, הפעם היחידה כמדומני שרבי שמעון מופיע בפרקי אבות, זה פרק ג' משנה ג'. וכאן באמת הוא נותן את הביטוי של החיבור, כמו שאומר, היה אומר האדמו"ר מקוצק, אומר היה ש ואנשי קודש תהיו לי, לא נאמר וקדושים תהיו לי, ואנשי קודש, מלאכים שעוסקים רק ברוחניות, מרחפים, יש לי מיליארדים רבבי רבבות, אני רוצה המיוחד בתורה ואנשי קודש, אדם שמקדש את חייו החומריים. ובאמת המשנה של היחידה כמדומני בפרקי אבות שמופיעה בשמו של רבי שמעון, זה כבר רבי שמעון אחרי שיצא מן המערה, שהוא מחבר את העניין החומרי יחד עם הגשמי. מעניין, רבי שמעון אומר, שלושה שאכלו על שולחן אחד ולא אמרו עליו דברי תורה, כאילו אכלו מזבחי מתים. למה אמר שאכלו? שתוך כדי שאוכלים אסור לדבר, לא לשיח בשעת הסעודה, שמא יקדים קנה לבשת. אז כתוב שאכלו, צריך לעשות בזמן דברי תורה, לעשות כבר מצב שאכלו. אז אם כן, הוא מחבר. לכאורה, מי שעוסק ברוחניות, אם מוכרח לאכול, יאכל מהר וזהו. לא. השילוב להראות לקדש כל העניין שלנו, כמו שאמר, אנשי קודש. כשאתה יושב על השולחן ואוכל, אז האוכל עצמו בעצם נברא, יש לו צמאון שהצדיק יברך עליו, שהיהודי יברך עליו, ויאכל אותו בקדושה וטהרה, וזה מה שמעלה ומרומם אותו. אבל שלושה שאכלו על שולחן אחד ואמרו עליו דברי תורה, כאילו אכלו משולחנו של מקום ברוך הוא. נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום.
העניין שלנו לקדש את שם שמיים בזה העולם החומר. כשאנחנו יושבים על השולחן ואוכלים, לכאורה הדבר החומרי ביותר, על ידי הברכות ודברי התורה ועל ידי ברכת המזון, אנחנו מקדשים את החומר. אז זה עניינו של רבי שמעון. ושמתי לב השנה לעניין הזה, כמדומני, אולי אני טועה, שהמשנה היחידה שמדבר רבי שמעון בפרקי אבות, זה על העניין של השילוב, והידבר אליי, זה השולחן אשר לפני השם. היינו שמהשולחן, זה לכאורה הביטוי, מה זה השולחן? זה המקום שאתה אוכל עליו. זה הדבר הכי חומרי. זה יכול להפך להיות בצורה נכונה לאשר לפני השם. כן? יש אומרים, השולחן זה תמיד פותחים שולחן. למי אתה פותח שולחן? לאורחים, לעניים, לבני ישיבה. אז אם זה השולחן, אם אתה פותח שולחן, לא רק לעצמך, אז בזה שוב פעם אתה מחבר את העניין של הגשמיות לעניין הרוחני של הכנסת אורחים, של חסד. אנחנו מתקרבים לחג השבועות, בוא נקרא את מגילת רות, ואחת השאלות, מה פתאום מגילת רות? אז רות זה ייחוס של דוד המלך, שמה ודוד נפטר בחג השבועות, אבל בעיקר כיוון שמגילת רות זה מגילת החסד, מעלת החסד ומה קורה לאנשים שמתרחקים מחסד, כי תורת חסד תורתנו הקדושה. זה השולחן אשר לפני השם. ערב טוב.